בוקר טוב, איזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד תוכנית עמוסה בכל טוב של תהיו בריאים. שאלה, לא יכולים יחד ולא יכולים לבד? את התשובה ופירוש השאלה ייתן הפסיכולוג ב-A הידיעה, עידן מיליצ'ר כמובן, וגם דוקטור אולגה רז תסביר הכל על הכולסטרול וגם תשבור מיתוס, אבל בשביל הסדר הטוב, אתחיל כמובן במטבח עם השף המעולל, צ'רלי פדידה. תהיו בריאים, אנחנו מתחילים. בוקר טוב, צ'רלי, מה העניינים? איזה כיף שאתה פה. בלי כיף. יפה. טוב, אני רואה כבר מוצא חן בעיניי, כל מה שקשור לקמח ופחמימות. אני בעד. יפה. אז תסביר לנו. אז כולם חושבים פסטה, רוטב עגבניות, זה מה שיש לנו בראש, פסטה, רוטב עגבניות, והיום אני משנה את כל זה. או מקסימום רוטב אלפרדו, שזה בעצם שמנת פטריות. נכון. כן, אז מה היום? אז היום אני קצת שיניתי. הבאתי לכאן ניוקי סלק. כן, מה זה הדבר הזה? זה ניוקי במילוי, בסלק עם מילוי של גבינות. זה מאוד נחמד, צבעוני, ויש לו טעם של סלק עדין. הוא גם לא נראה כמו הניוקי הקלאסי, הוא ככה הרבה יותר דקורטיבי. ואם אני שם אותו עם שמנת, אז הניגוד צבעים גורם לנו לרצות לאכול את זה. אולגלה, מה יש לך להגיד על הדבר היפהפה הזה? אין לי מה להגיד, כלום, זה מצוין, רק בלי שמנת. קצת שמן זית זה מספיק. מה תכננת לו אגב? אני תכננתי לו דווקא רוטב שמנת. אני בטוחה שזה אני יודע שאת... משביטה לנו את השמחות תמיד, אבל תמיד את צודקת, נו. לא, אבל הבאתי פסטה מקמח מלא. את זה אני אתגן עם שום ושמן זית, מעט מלח, וזהו, נטורל. אז עוד גלעת על הפסטה קמח מלא. פסטה קמח מלא. פסטה ואני זה עובד ביחד מצוין, אבל מה שאני רוצה להגיד שקמח מלא זה מעולה, אבל גם קמח דורום שהוא נראה לבן, זה קמח מחיטה קשה כזאת שנספגת נורא לאט, יש לה מדד גליקמי מאוד נמוך, היא הרבה פחות גורמת לעלייה במשקל, אז זה גם בסדר, כי אנשים פוחדים לאכול את זה. אז מתאים לך, למדנו. מתאים לגמרי, יפה, יפה. אז אוקיי, צ'רלי, אתה יודע, עוזבת אותך, חוזרת, פסטות, עניינים, הקפצות, מזלגות, דנה מרוצה. ביי מותק. ושלום לפאנל הראשון שהתכנס אצלי בסלון. בוקר טוב למנתחת הפלסטית, דוקטור טלי פרידמן, שתעדכן אותנו בכל האופציות לעיצוב פנים לאחר ירידה במשקל. מעניין מאוד. וגם שלום לאהוד צלטנר, שיסביר איך להתמודד עם הבחינה הכי מפחידה לפני קבלה לאוניברסיטה או למכללה. אני מדברת כמובן על המבחן הפסיכומטרי, אבל נתחיל עם בת בית שלנו, דוקטור אולגה רז. מה שלומך? אני מצוין. קודם כל, הטייטל מתאים לך? מתאים לי לגמרי. את כבר בת בית, לכל דבר. תודה. אולגה, את אומרת שקולסטרול הוא אינו האויב של הגוף. לגמרי לא. קולסטרול זה חומר מאוד חשוב. הגוף זקוק לו להרבה מאוד מטרות. למשל, ליצירת הורמונים כמו טסטוסטרון, אסטרוגן, פרוגסטרון. ליצירת ויטמין D שאנחנו מדברים עליו כל כך הרבה, ליצירת מלחי מרה. רגע, אבל ויטמין D זה לא אך ורק מהשמש? הוא מהשמש, אבל המולקולה שבונה אותה זה קולסטרול, אין קולסטרול, זה אפשר לבנות אותה. הבנתי. כל תא בגוף, מיליארדי תא בגוף, כל אחד עם המעטפת שלו בנויה הרבה מאוד מקולסטרול, זאת אומרת קולסטרול נורא חיוני, הוא חיוני, אי אפשר בלעדיו. אז בעצם אני יודעת שיש דבר כזה שנקרא קולסטרול רע וקולסטרול טוב. אין דבר כזה. אין דבר כזה? כי קולסטרול, או שאנחנו מייצרים אותו בכבד, או שאנחנו אוכלים אוכל שגורם לייצורו וכו'. בגלל שזה שומן, הוא לא יכול להסתובב חופשי בדם. דם זה מים, זה כמו לשים שומן לתוך המים. אז הוא מתעטף בחלבונים מיוחדים, ויוצר חלקיק. בהתאם לצורת החלקיק והתכונות שלו, אנחנו מפרידים בין כולסטרול, שמביא את הכולסטרול מהכבד לתוך תאי המטרה. לתוך היעדים, מה שנקרא, כן. יש לו יעד. ובין קולסטרול שאוסף את זה אחר כך בעודפים שלו ומביא את זה בחזרה לכבד. עכשיו, כשיש יותר מדי קולסטרול שהוא מוביל, קולסטרול של מסעית של סופר, אוקיי? שקוראים יותר מדי מסעיות, כן, בתוך אותו כביש שזה, נכון, כן, הורידים שלנו, כן. והוא מצטבר, ואין מספיק קולסטרול שמוציא אותו
כמו פח זבל, נגיד אוטו זבל, כן, כן, אוקיי. אנחנו במכוניות. אנחנו היום בדימויים, כן. כן, אז יוצא שאחד מהם רע, בגלל שהוא סותם וגדל שם בתוך הכלי דם, ואחד מהם טוב כי הוא משחרר אותו. זה הרע והטוב. למעשה, שהכל מאוזן ותקין, שניהם טובים. שניהם טובים. עכשיו תגידי לי, בעצם איך אנחנו יכולים לזהות על עצמנו שאנחנו, יכול להיות שסובלים מכולסטרול גבוה? יש סימנים? לא, אין סימנים, רק יש אנשים שיש להם כאלה מין יצורים כאלה על האור, צהובים כאלה, שאולי זה יכול להעיד על זה שיש קולסטרול מאוד גבוה. מה זאת אומרת? תסביר את עניין כמו נקודות כאילו? לא, זה לא נקודות, זה מין... שקיות צהובות. שקיות צהובות. באמת? שקיות שיכולים להיות בעצם. אבל זה לא תמיד בגלל הקולסטרול. אבל יש משהו בהרגשה לא, פיזית? אין, כלום. בכלל לא, אין שום דבר, ואז עושים בדיקה נורא פשוטה, ומגלים שקולסטרול גבוה. דרך אגב, קראתי עכשיו באמר אתמול, שאומר, וזה מה שאני אומרת כל הזמן, להוריד רק את הקולסטרול הרע, בלי לטפל בקולסטרול הטוב ולהעלות אותו, ולהוריד את הטריגליצרידים, זה לא עובד. אז קודם כל יש קולסטרול טוב ורע. זה מה שאנחנו קוראים לו, אבל אני כאילו בתוך הזרם. אם יש יותר מדי קולסטרול LDL, אז הוא הופך להיות רע, ומנסים בכל דרך להוריד אותו. ומה שמדהים, אפשר להוריד אותו בתרופה, אפשר להוריד אותו באוכל. מה את אומרת? כאילו, אם יש לי קולסטרול גבוה, על ידי תזונה נכונה, אני יכולה להתגבר ולהוריד את רמת הקולסטרול? בהרבה מאוד מקרים, לא בכל המקרים. למשל, בואי, מה? למשל, הדבר שהכי מעלה את רמת הקולסטרול, זה שומנים מהחי, שומנים רבועים, כמו שמנת, אמרתי לו שזה צריך להיות משמן זית. צ'רלי ישר עושה פרצוף, אשם. לא, אבל לפעמים זה בסדר. צ'רלי לקב. לפעמים. גוף צריך שמנת. בסדר, מסכימה. כן, שמנת ברגע וסטייק, נכון? סטייק פילה. סטייק פילה טוב או רע? טוב, 4% שומן. אנטריקוט זה 17% שומן. זהו, למשל זה מעלה את רמת הקולסטרול, אנטריקוט, בסדר? עדיין הוא עושה פרצוף אשם. אוקיי. ועצוב. חבר'ה, יהיו אנשים שיאכלו אנטריקוט, שיהיה להם לבריאות, כדאי פחות. אני לא. אני מעדיפה סינטה או פילה. אוקיי, אז מה כן בעצם? אז ברגע שאנחנו מורידים ברוב הימות חיינו את הדברים האלה, הקולסטרול פשוט יורד. מה עוד עוזר לו לרדת? להוסיף לאוכל שומנים מהצומח מסוג של שמן זית, שמן קנולה, זה פשוט מוריד את רמת הקולסטרול ה-LDL, בלי לפגוע בקולסטרול הטוב, שזה גם מאוד חשוב, כי הרבה מאוד דברים כן פוגעים בו, אוקיי? יכול להיות שנוכל להימנע מטיפול תרופתי? כן, יש הרבה מקרים שאנחנו נמנעים מטיפול תרופתי, אבל יש מקרים שהאוכל נכון מוריד את המינון של תרופות לקולסטרול, כי גם להם יש תופעות לוואי, ולכן אנחנו מעדיפים... אני יודעת את זה מבית, כי יריבי סובל מקולסטרול גבוה. ויש לכאבי שרירים? בדיוק, כאבי שרירים. ולפעמים כבר ממש מרגישים כאילו הולכים על העצמות. נכון. זאת אומרת, זה בטיפול ארוך מאוד. אבל כדאי באמת לחשוב על לשנות את התזונה, והוא יכול להקטין את המינון. עכשיו, אנחנו חייבים שבירת מיתוס? נכון, שחייבים. הביצים לא מעלים את רמת הקולסטרול. לא, זה הרסת אותי. הצהוב לא מעלה את רמת הקולסטרול. הקולסטרול נקי. יריב, חופשי ביצים, יום שבת, ג'חנון, לא? כל פעם מתקמצן, אומר אחת כזה באשמה. אתה יכול 2. הוא יכול גם 2, אבל 1 זה יותר טוב. עכשיו, מה שקורה, הקולסטרול שאנחנו מקבלים מבחוץ, קולסטרול אקזוגני, לא רק שלא מעלה בדרך כלל את רמת הקולסטרול, הוא גורם לכבד שלנו לייצר פחות, ולכן אנחנו ממש לא מזיקים. אבל אם את תעשי חביתה על חמה, אוי בנחת, כן. חביתה על חמה, זה יעלה את רמת הקולסטרול. ואם תעשי חביתה על שמן זית, זה לא יעלה. טוב, אז מהיום חביתות על שמן זית. נכון. זה גם טעים מאוד. לגמרי. טוב, דוקטור אולגה רז, יקירתי, תודה רבה לך שהגעת, כרגיל תענוג. ושלום לדוקטור טלי פרידמן, מומחית בכירורגיה פלסטית. העולם המערבי המודרני הביא עמו מגפת השמנה, את מסכימה איתי? מגפת השמנה העולמית, אפשר להגיד. ובעקבותיה הגיעה ממש תופעה של ירידה במשקל באופן דרסטי. כן. אבל, זאת אומרת, זה מבורך מצד אחד, כל אותן דיאטות והגעה לאיזשהו משקל סביר, אבל יש לזה גם תופעת לוואי. נכון. ראשית, נתחיל עם זה שהדיאטות לא תמיד מוצלחות.
ואני מניחה שזה מסר בעצם של כולנו, ודווקא המשחקים, העליות והירידות והעליות והירידות גורמות לזה שהאור, המעטפת שלנו מתרחבת ומתכווצת עד כדי פגיעה באיכותה, והתוצאה היא, מה שנדבר עליו היום בתוכנית, זה עודפי אור בפנים. שזה לא נעים. שזה לא נעים בכלל. במה זה בא לידי ביטוי? איך רואים את זה בעצם? תרתי משמע, עודפי אור בפנים מתבטאים, זאת אומרת, ירידה במשקל בכלל מתבטאת בירידה בנפח השומן בפנים. נפח השומן המחמיא בדרך כלל בפנים זה נפח השומן באזור הלחיים, אבל פנים רזות, ללא שומן, הן לא תמיד פנים נאות, הן בטח לא פנים צעירות. פנים צעירות הן פנים שיש בהן שומן במקומות הנכונים, יש בהן מלאות חיננית, במיוחד באזור הלחיים, והולכת ופוחתת לכיוון הסנטר. פנים של אדם שירד במשקל, הרבה פעמים מאופיינות בהיעדר שומן באזור הלחיים, או כתוצאה מצניחה. אז מה, זה כאילו מין שקע כזה? ריקנות באזור הלחיים, והאור שהיה מתוח קודם לכן. זה הרואין שיק, טלי. זה לא, אבל מה שבעצם בעיקר מפריע, אני מניחה, זה עודפי האור, שזה בעצם הצד הקריטי. נכון, עודפי אור, ועודפי אור מתבטאים לא רק כשקים של אור, כאשר קלאסי אנחנו מדברים לעצמנו עודפי אור בצוואר, וזה נכון, אבל לפעמים האור שצונח, צונח גם בלחיים ומעמיק קמטים בין האף לפה, או בין הפה לסנטר, או בזוויות הלחיים. אז מה בעצם הפתרון? מהו הטיפול? אז קודם כל תלוי מה הבעיה. אם מדובר בבחור צעיר בין 30 או 40 שמתלונן או סובל בעצם רק מקמטים עמוקים באזורי הלחיים, אפשר למלא אותם באמצעות חומרי מילוי. וזה מאוד שכיח ולגיטימי בכל המינים, בכל הגילאים. לגמרי לגיטימי. אם הבעיה היא עודפי אור אמיתיים, זאת אומרת צניחה ממשית, הפתרון היחיד למעשה הוא מתיחה של אותם רקמות. זאת אומרת על ידי ניתוח. על ידי ניתוח. על ידי ניתוח מתיחת פנים או מתיחת צוואר או שילוב ביניהם. עכשיו, אדם שבעצם עבר מתיחת פנים, זה משהו שהוא חד פעמי? או הוא יצטרך לחזור על זה? שאלה מצוינת. כן. עכשיו, סטטיסטית, הפרוצדורה היא חד פעמית. עם זאת, ישנם מטופלים או מטופלות הנה, אנחנו רואים תמונות עכשיו. את יכולה לראות גם תעלי. ניתן לראות משמאל לנו שמדובר בגבר בגילי ה-50 פלוס, שירד במשקל משמעותי. ואני רואה פה אני קוראת לזה ככה, ישר עולה לי בראש סכנאי משהו, נכון? כן, יש בזה משהו. כן, אין מה לעשות, זה כאילו... בעצם עיקר הנפח שהוא איבד היה באזור הצוואר, ולפיכך נותרו שם עודפי אור. עכשיו, נכון שיש פה הרבה גנטיקה, זה מבנה, זה אנשים זאת אומרת, חלק גדול מהאנשים הללו, כשבאותם מלאים יותר, אז לא היה להם צוואר, זווית צוואר מוגדרת, והצוואר בדרך כלל קצר יותר, עם עודפים של אור. זה רק הקצין בעצם את המשהו הבסיסי שהייתה להם נטייה. נכון, תמיד יש את הנטייה הגנטית, התוצאה היא, אבל שהוא סבל מעודפי אור משמעותיים ביותר באזור הצוואר. אבל התוצאה היא מדהימה. ולאחר מתיחה של הצוואר ניתן לראות שיפור משמעותי. זמן החלמה? בין שבוע לשבועיים, תלוי בהיקף הניתוח. ושאלה אחרונה, אני חייבת, באם אותו אדם שעבר מתיחת פנים, יעלה שוב במשקל ושוב יעשה דיאטה, מה קורה במקרה הזה? שוב, האור נמתח, אור שהוא מלכתחילה לא באיכות מאוד טובה, יש סיכוי שתהיה החמרה בעודפי האור. בהחלט. טוב, טלי יקירתי, תודה רבה לך שהגעת, מאוד לך. מעניין. ושלום לאהוד צלטנר, מנכ"ל EasyWay, פסיכומטרי. נכון מאוד. זהו השם. אתם הקמתם קורס פסיכומטרי מיוחד לתלמידים לקויי למידה. ובעלי הפרעות קשב וריכוז. כן. אני כבר יכולה לומר לך שאתה מדבר עם אימא של ילד כזה, הבן הקטן שלי סיים י"ב, הוא בן 18, ואני מניחה שאחרי הצבא הוא ירצה קורס פסיכומטרי, וזה הדבר שממנו אני פוחדת מכל. כאילו, איך ילד כזה יתמודד עם מערכת רגילה של המבחן והלימודים הכי מעצבנים שיש, שזה מבחן הפסיכומטרי. כן. החשש שלה, החשש שמאפיין המון תלמידים, ומה שהפספוס הגדול ביותר, שיש תלמידים שאומרים, יש לי הפרעות קשב וריכוז, או לקויות למידה, כנראה שהפסיכומטרי לא בשבילי. בדיוק, הוא רוצה לוותר מראש. יפה. אז אתם נותנים אלטרנטיבה. לא. לגמרי. אל תוותר, נכון? ממש לא. מהו הקורס? בוא נתחיל ככה מראשית. יפה. קודם כל, למה בעצם חשוב קורס נפרד, קורס מותאם לקויי למידה? נכון. מישהו שלמשל יש לו קושי ראייה, מאוד קל לנו להבין למה כשהוא לומד נהיגה, הוא צריך להיות עם משקפיים. אותו דבר בפסיכומטרי. בשביל שהתלמיד יגיע ליעדים שלו, יבין, יראה את האור ויצליח במבחן, גם אצל תלמיד לקוי למידה צריכים להתקיים תנאים מסוימים כדי שהוא יצליח.
מסכימה. עכשיו ניקח דוגמה... שמה עם התנאים? זאת אומרת, בוא נגיד כיתת לימוד רגילה וכיתת לימוד לליקויי למידה, בפסיכומטרי כמובן. מה ההבדלים? השעות, המורים, זאת אומרת, במה זה מתאפיין? המון, המון הבדלים, ותכף אני אתן גם דוגמה מוחשית יותר, למה זה חשוב. מבחינת שעות, אז מפגש אף פעם לא יהיה 5 שעות, כי זה קצת גדול על חבר'ה עם הפרעות קשב וריכוז. נכון. מפגש יהיה 3.25 שעות. משך הקורס יהיה הרבה יותר ארוך. אנחנו לא רצים לשום מקום. צריך להבין שחלק מהתלמידים האלה הם תלמידים שהצטיינו גם בתיכון. יש להם לקויות למידה, אבל הם היו מספיק אינטליגנטים ויצירתיים כדי למצוא דרך לעקוף את זה. נכון. ולידם יש גם תלמידים